מעניינים, יש לי פה מצטרפים חדשים, נתח לי שנייה רק לכתוב את כל הדברים. אוקיי, אז אנחנו בגדול מתחילים מוביליטי. אוקיי, כולם איתי? מצוין, כמה אנחנו? 14. אוקיי, אז לא נראה לי שצריך יותר מדי לדבר על מה טוב במוביליטי. אנחנו כל פעם מתרכזים בחלק אחר, אין לזה סוף. אז כמו שכתבתי, היום אנחנו נתמקד טיפה בירכיים מבחינת יציבות. קצת T-spine, שזה כל החלק החזי של עמוד השדרה. קצת רגליים, קצת כללי, הרבה תרגילים שאתם יכולים לקחת איתכם, הכל בסופו של דבר כדי למנוע פציעות ולהגדיל טווחי תנועה. עזרו לכם איזה מקום כזה, יש לכם מקום לפרוס מזרון או משהו, וזה יספיק לנו. אוקיי, אז אנחנו מתחילים, קצת חיבוב מפרקים כללי, עומד וידיים קדימה. לאט לאט. לא צריך למהר. טוב, נסגור. ומרפקים, נסובב פנימה. חוצה. נפרקי פרק אף יד, סיבובים, עצה. עוד שני. ונשחרר ראש למעלה למטה. כדי להרגיש טיפה את המקרבים. בסדר, ככל שאני אדחוף את הטוסיק הצידה יותר, ככה אני ארגיש יותר את המקרבים. צד שני. פיסוק גדול, אני עושה, מה שנקרא, קוזק סקווט, קוסטיק אחורה, כל כף הרגל נשארת על הרצפה, ואני רוצה להרגיש מתיחה במקרבים של הירך, שומר על גב זקוף, ולהחזיק.
זה להתרומם כמו סקווט ליד חזרה לאמצע, וצד שני. ליד, נסיק אחורה, עולה עד כמה שהוא יכול. מי שלא יכול לרדת נמוך, שישאר איפה שהוא יכול, ולהחזיק. ושוב, חזרה למעלה. ארבע, שלוש, שתיים, אחת, ולמעלה, תזנית, מחזיק, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, ולמעלה. אני סוגר את הפיסוק, קד זקוף, ואני מנסה להגיע עם הקסנתר לכיוון הרצפה, רגליים ישרות. אני מתחיל להגיש להם סביב להתאמן, נותן לו איזה 70-80 אחוז נתיחה, ומחזיק. כל הגב עכשיו. ננסות לרדת עוד טיפה, נמשום עמוק. וחזרה למעלה. נעשה עוד פעם אחד כזה. גב זקוף, חזה, תפסיק אחורה. אני יורד עם גל ישר, סנטר לרצפה, מרגיש את ההתנחות, תחזיר את הידיים, תחזיר את הגב, תחזיר עוד טיפה, עוד טיפה, כמה שאני אבוא לכיוון הרצפה. ואני יושב בשוק, ומנסה להגיע לרגל אחת, זאת אומרת על הברך כמה שיותר ישרה. ומפה אני מנסה לעשות סוג של קשת גדולה, זאת אומרת על גב חזק, ולצד השני. כולה שאני אוהב לשלב את היד הזאת ולהכניס אותה קצת פנימה, אוקיי, זה טיפה מותח את הגב גם. אני רוצה טיפה עוד סימולטני. אני חוזר לאמצע, סוגר את הרגליים, ונשען קדימה עוד פעם, הולך לכיוון ההמסטרינג. מה שחשוב לי פה זה שאני לא רוצה לראות את ההתרחקות הזאת קדימה, אני רוצה לראות הישענות קדימה, גב חזק, ידיים קדימה, ואני הולך כמה שיותר. בסדר, המטרה היא לא לגעת ברגליים, המטרה היא פשוט למתוח כמה שאני צריך. בסדר, אז אני מותח, מחזיק, מושם, עוד 10 שניות, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. עכשיו בסקווט. על העקבים, קו זקוף. אני רוצה, יכול עם המרפקים טיפה לפתוח. תנסו להיות ביחד איתי, אוקיי, לזרום איתי בקצב, כי יש לנו המון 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 מה לעשות, ולא הרבה מאוד זמן. אוקיי, אני מתחיל לפתוח טיפה את רוחב הפיסוק. אני יכול לעשות צעד אחד קדן, ומחזיק. אני מחזיק את זה נוח, אני עושה עוד צעד קטן עם הרגל השנייה, וחוזר לאמצע. גדול, אני מנסה לשחרר את הידיים. נשאר על העקבים, ולעלות. יפה. אוקיי, אנחנו עושים עכשיו תרגיל שנקרא Plane and Access. אוקיי? תרגיל קצת מוזר, אבל בהחלט נחמד. אנחנו מתחילים מהעמידה. אוקיי, התרגיל עובד הרבה כתפיים וכופפים. אז אני מתחיל מפה. מעלה. מוריד יד אחת. את היד הנמוכה. אני פותח לשם, ואת היד הגבוהה אני פותח לשם.
אוקיי, ואז אני מחליף ידיים בצד שני. אוקיי, אז אני מלך את היד הזאת אני מצמיד לאוזן, ואת היד הזאת אני מצמיד לגוף, כדי שאני עושה את ההטייה הזאת הצידה, לא קדימה, הצידה. ואז חוזר האמצע, מחליף ידיים. לא למהר. חוזר לפה. יאללה, בואו נעשה עוד איזה 5 חזרות כאלה לכל כיוון, אני רוצה לראות אתכם, נראה שאתם עושים טוב, ואז אנחנו נמשיך. היי אילן. היי מיקה, מה זה ההברזה הזאת ב9? אוקיי, אני רואה שסיימתם, אנחנו ממשיכים הלאה. שימו לב, אני רק טיפה מדגיש את התנועה הזאת. הרבה מאוד סביב בעיות כתפיים הם במה שנקרא רוטייטור קאפ. אוקיי, רוטייטור קאפ זה כל התנועות המוזרות האלה. אוקיי, שיוצרות לנו המון המון בעיות. אוקיי, אז דווקא פה אני רוצה להכניס את זה. אוקיי, מפה שזה יחסית נוח, שימו לב, 90 מעלות, פה 90 מעלות, פה אני שומר על ה-90 מעלות האלה שאני מוריד למטה, אוקיי, זה יכול להיות קשה, אוקיי, מרפקים למעלה, כולם רואים? כמו תחליף, אוקיי, ואז מפה אני עושה את הדבר הזה, חוזר לפה, 90 מעלות, שומר על ה-90 מעלות, אוקיי, הדבר הבא שאנחנו עושים, אותו דבר מהברכיים, אוקיי, ככל שיהיה לי פחות יציבה, ככה אני ארגיש שזה יהיה הרבה יותר קשה, אז שוב, אני מתחיל מפה איפה שנוח, אני אגיד פה, אני אגיד אחד, ונכנס לפוזיציה, חזרה לאמצע, החלפה, עד שני, תתחיל לישום, החלפה, עוד 5 לכל כיוון, נשמור על גב ישר. בסדר, לא יכולים לנתק פה עם האגן, אם נשאר זקוף, אוקיי, ומפה אני מביא את התנועה הזאת הצידה, אני דוחף לכיוון האוזן, יד שנייה מצביעה לצד השני. החלפה, יאללה, מצוין, 5 לכל כיוון, עוד, ממש, הצידה, להצמיד את הזרוע לאוזן, בלי רוטציות אל דאר, בלי הרוטציה, פשוט הצידה, עוד הבית כבוד שעושים את זה, אז זה השלב המתקדם יותר. נתחיל מפה. נתחיל מפה כדי לעבוד על הכתף, על המתיחה של הכתף. יופי, דניאל, להרים את המרפק. זהו, סיימנו? 5-5? מעולה. אנחנו עוברים לשלב היותר מתקדם של העניין הזה, והוא יהיה בפיסוק, כמו שעשינו מקודם בחימום. פיסוק. רגליים ישרות, זה יהיה קשה, אני מתחיל מפה, ונשאר הצידה. חזרה לאמצע, נשמור על רגליים ישרות, יציבה גב זקוף. לא יודע, קשה. עדיף דדליפט. חזרה, לאט גב זקוף, חזה קדימה. יד קדימה, יד הצידה, וחזרה, על הקדימה, 5 לכל כיוון, לא למהר, ואנחנו נעבור לתרגיל הבא.
אני רואה שסיימתם? כולכם, חלקכם, כולכם. היי רן, שלומך המתוק. וואי. זה יהיה קשה. אוקיי, אנחנו הולכים לעבוד למשהו טיפה יותר אקטיבי, פחות מוביליטי, יותר סטביליטי, אז אנחנו הולכים להתמקד כרגע בירך. אוקיי, אז כבר תמקמו את המצלמה ככה שאני יכול לראות אתכם על המזרון, בסדר? לוודא שאתם עושים את זה כמו שצריך. ואנחנו הולכים לעבוד על הירך, כמו שאמרתי. יש לנו איזה ארבעה תרגילים. כל הספורט, כל התרגילים הם מעמידת 4 או 6, תקראו את זה איך שאתם רוצים. כמה דגישים לגבי העמידה הזאת? אני לא פה. בסדר? אני פה בטן חזקה כמה שיותר. בסדר? התרגיל הראשון שאנחנו הולכים לעשות זה 15 חזרות, רק של דיפ אקסטנשן. בסדר? איך שהרגל שלי ככה, אני מרים אותה, ואני מנסה לעבור עם הברך את קו הגוף. בסדר, חזרה למטה. שימו לב שאני שומר על ה-90 מעלות בברך. 15 ימין, לא צריך למהר. 15 שמאל. קדימה. צ'יק-צ'אק, זה התרגיל הקל. הוא דוחף את העקב לכיוון התקרה. הברך קפואה. אוקיי, הדבר היחיד שזז זה הירך. שימו לב, שוב אני חוזר, בטן חזקה. לא לעשות כפיפה בגב. אלדר, נראה שהגב שלך תקפה ככה. אוקיי, אני רוצה את זה. בטן חזקה. תחשוב שאם אני מחזק את הבטן, אני עושה את זה. ואם אני מחזק את הגב, אני עושה את זה. אז אני רוצה לחזק את הבטן. אוקיי, שרירי ליבה אסופים, ואז מפה אני עושה את זה. 15 שמאל, מי שסיים, מתיישב שאני יודע שסיימתם. לא למהר בדברים האלה, כמה שיותר under tension, ככה יותר טוב. מי שמרגיש שזה קשה לו קצת בגב או משהו כזה, יכול להוריד טיפה בחזרות. נחת לרצפה. בטן חזקה. כשסיים, מתיישב, תנוחו קצת. אוקיי. מסימום מצוין. אוקיי, התרגיל הבא מזכיר את מה שעשינו עכשיו. אוקיי, זה כל הזמן אנחנו בונים את זה. שוב, בטן אסופה, הפעם אני עושה היפ אקסטנשן בצורה סטטית, אוקיי, זאת אומרת אני נשאר פה, ומה שאני הולך לעשות זה ליישר את הברך, אוקיי, מה שנקרא פשיטת ברך, וחזרה ל-90 מעלות. בסדר, אז מפה בטן חזקה, 15 חזרות של זה. שימו לב שהירך, אני רוצה לשמור אותה כמה שיותר גבוהה. בסדר, אם אני אתעייף, תתחיל לרדת, אני לא רוצה, אני רוצה לכווץ חזק, בסדר, בטן חזקה, רק ברך. מי שקשה לו ליישר עד הסוף, לא חייב ליישר עד הסוף. זה בעיקר סביב ההחזקה והגדלת המנוף. בסדר? 15 ימין, 15 שמאל, מבט קדימה, אלדר, אני לא עושה כלום. תהיה מרוכז בשלך. מצוין, יופי, בטן חזקה. לא צריך למהר, אני מזכיר, אנחנו לא במתקון. אנחנו לא עובדים פה על נפח, אנחנו רוצים לעשות כמה שיותר עבודה, כמה שיותר יעילה. לכווץ את הטוסיק, להרים גבוה. יסמין, תשימי לב שהעקב לתקרה, העקב לתקרה, זה נראה לי כאילו את בצד, אני לא כך רואה אותו, אבל זה נראה כאילו את קצת הצידה. לא לפתוח את הברך הצידה, אלא להישאר עם הברך בפנים ורק ליישר את הברך, כן. להרים את הברך, להרים את הברך, לכווץ את הטוסיק, בדיוק, מפה, רק ברך. בגלל זה אני אומר לא למהל, להיות מרוכזים בתנועות, מודעות תנועתית, זה לא פשוט. מי שסיים עשה מהר מדי, אבל בסדר, לא נורא. אני אקשיר לכם עוד מעט. אלדר, תשים לב שאתה לא נכנס לרוטציה באגן.
בסדר, אני אנסה להדגים, זה ייראה קצת מצחיק, אבל... בעמידת 6 אני רוצה להישאר פה. אוקיי, אם אני מתחיל לעשות את זה, נקרא לזה כלב משתין, אוקיי, זה נקרא רוטציה באגן וזה לא כל כך טוב. אחלה. אז אנחנו ממשיכים, תרגיל הבא. אנחנו הולכים לעשות הרחקה של הירך, אוקיי, זה תרגיל קצת קשה. בסדר, אני הולך מפה, לפתוח את הירך ולבעוט. בסדר, גם פה. אני לא רוצה לעשות פתיחה גדולה מדי מבחינת האגן, אוקיי? אני פשוט מרחיק את הירך, זאת אומרת, אני נשאר באותה פוזיציה, אני חושב שזה זווית. מה אני עושה פה? אני לא עושה את זה. אני עושה את זה. אוקיי, אני מנסה לשמור את הבטן מקבילה לרצפה. אוקיי, ומפה אני מיישר קצת, מכפף, ובחזרה לרצפה. אוקיי, מי שזה קשה לו יכול לעשות 30 אלטרנטים, מי שסבבה לו שיעשה 15 ימין, 15 שמאל. אז שוב, בטן חזקה, אני פותח, מיישר. 1, 2, 3, 4, לא למהר. ככל שאני עושה את זה יותר לאט, זה יותר קשה. אוקיי, מי שקשה לו יכול לעשות אחד ימין. עצמון. יאללה, קדימה. מי שמוכן יכול להתחיל. יופי, לא נמהר. בטן חזקה. אני רוצה להרחיק את הברך בקו המותן מחמיה. בערך מרחיק בקו המותן. בדיוק, אני קודם כל מרים ורק אז מיישר. הברך גם לא חייבת להתיישר מבחינתי. אם זה קשה מדי, כמה שאתם יכולים. לא לפתוח ברוטציה את האגן. כל הזמן בטן מקבילה לרצפה. קשה, נכון? מי שלא קשה לו לא עושה אותו. אני חייב להסתכל שנייה למה אני מתכוון. אני רוצה לפתוח את הברך הצידה. אוקיי? זאת אומרת, הברך נמצאת בקו המותן. אני לא רוצה לפתוח אותה אחורה. בסדר, אני רוצה אותה פה, כמה יותר גבוה, ואז לנסות ליישר קצת וחזרה. זה לא חייב להיות ישר, זה לא בלרינה. זאת הרחקה של המותן. וואה, מיקה, פתחתם שם הקבוצה. דניאל, הכל בסדר? יכול להשאיר את הברך כפופה ורק להרים, רק לעשות את ההרחקה. אלה. אלה, תנסי לחלק את התנועה. אלה, את שומעת אותי? נראה שלא. לא שומעת. יופי. יופי, ילדה. נהיה לכם חם, אה? כולם פה מנגבים. סיימנו? אני עוד זז פה, מור. אוקיי, החלק האחרון יהיה הקשה ביותר, וזה התרגיל האחרון גם. זה בעצם הרחקה, ונקרא לזה פולס. אוקיי, פולסים. אוקיי, אז אני בעצם נשאר בעמידת 6, בטן חזקה. אנחנו הולכים לעשות 20 שניות ימין, 20 שניות שמאל, כפול 3 סיבובים. אוקיי? אז אני מרחיק את הברך, ואני עושה את זה, אחד. 2, 3, 4. בסדר, כל הזמן ברך באוויר, אני מעלה מעל קו גוף ומוריד מתחת לקו גוף. 1, 2, 20, נח שנייה ונפתח שעון, נעשה סביב צד שני, ככה בעצם 3 סיבובים. בסדר? יאללה, תהיו מוכנים?
נראה, בוא נראה. What is the thing? בפנים, אנחנו עושים רגל ראשונה. בשלוש, שתיים, אחת, קדימה. לנסות לעבור את קו גוף ומנוחה. להוריד. עשר שניות מנוחה נעשה. להיות מוכנים, צד שני בעוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, וצד שני. עם ה-20 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה אנחנו נעשה. אחרי זה יותר מסודר. להרים את הברך הצידה, עוד 10 שניות. ממש בתנועה איטית. 5, 4, 3, 2, 1, ולנוח. 10 שניות. רגל ראשונה אנחנו עושים, סיבוב מספר 2, להיות מוכנים בעוד 5, 4, 3, 2, 1, קדימה. יופי, בלי רוטציה מיקה, בטן מקבילה לרצפה, רק ירך מתרחקת. כמה שיותר גבוה, מי שקשור להרים גבוה, שיקופף את הברך יותר. 5, 4, 3, 2, 1, 10 שניות מנוחה, צד רצפת שני. זה קצת שורף לפעמים, אם עושים את זה כמו שצריך, זה בסדר. 3, 2, 1, קדימה. יופי, אילן. מירב, מירב, לא למהר, ברך לא יורדת. יופי, ויטלי, 5, 4, 3, 2, 1. ולהוריד, 10 שניות, סיבוב אחרון. שימו לב שאני מזיז את הברך הצידה. לא אחורה, 3, 2, 1, קדימה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. עשר שניות בצד אחרון, לנשום. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. קדימה. להשאיר גבוה, להשאיר גבוה, להשאיר את המתח. אני עולה מעל קו גוף ויורד מתחת לקו גוף, אני לא משחרר את המתח. קדימה, עוד 10 שניות, לאט, לא למהר, ברך הצידה. עקב עולה גם. יופי, 3, 2, 1, מנוחה. יופי. אוקיי. ואנחנו עוברים הלאה. אוקיי, אז אנחנו עוברים טיפה יותר לכיוון מרכז הגוף. מה שאני רוצה שנעשה, כזה דבר. קודם כל אני שם את הידיים, יד על יד, כמה שיותר נמוך, בקו הטוסי, אוקיי? ככל שהידיים יהיו יותר נמוכות, ככה המתיחה תהיה יותר חזקה, נקרא לזה ככה, אוקיי? יותר מורגשת, אוקיי? מה שאנחנו עושים זה מתיחה לטרפזים, אוקיי? מתי שהידיים נמצאות מאחור, הטרפזים רפואיים יותר, ועד שאני אקח את האוזן לכתף, אני ארגיש את הטרפז הזה נמתח יותר. אנחנו הולכים לעשות 10 שניות ימין, לאט. 10 שניות שמאל. ככה בעצם פעמיים. קדימה, עצמאית. 10 שניות ימין, 10 שניות שמאל, פעמיים. נשים לכם את השעון ברקע. שואלים לי את השעון. יש פה הרבה משמעות לאיפה הידיים נמצאות. ככל שאני אכניס אותם יותר פנימה, יותר למטה, ככה תהיה יותר מתיחה. אוקיי, מי שתפוס לו הטרפזים ירגיש את זה ישר.
לבית אנחנו צריכים קיר. אוקיי, אז מי שיש לו קיר פנוי מצוין, מי שלא, אפשר גם בלי קיר. בסדר? אבל כמובן שרקוי. כולם תימו? אוקיי. אני אעלה את הגדר ולא להעיף. אני הולך לשבת, תמות הקיר, אוקיי? רגליים ישרות, טוסיק עד הקיר, זאת אומרת, אני ממש ממש צמוד עם הטוסיק לקיר, כל הגב מהראש, עד הכתפיים, עד הטוסיק צמוד לקיר. אגב, מי שאין לו קיר, פשוט נסות לשבת נורא נורא זקוף. זה מה שרוצים לעשות, זה 30 חזרות, אוקיי? פה, לפה, לאחד. כמה שיותר טווח תנועה, שימו לב, אני מדביק את המרפקים לקיר, ומאותו רגע הם לא אמורים לזוז. שתיים, לאט. שלוש. ארבע, זה לא קל, מי שצריך טיפה לשחרר ולנוח, לעשות את זה. בסדר? קדימה, אני מסתכל עליכם. תשמור על גב זקוף. כמה שיותר טווח תנועה, להרים את המרפקים אל דם, להרים את המרפקים. שוב, דומה למה שעשינו מקודם, מרפקים גבוהים, 90 מעלות, אני רוצה לשמור על ה-90 מעלות גם בכתף וגם במרפק. ישרות. עושים חזרות איטיות. מרפקים יותר גבוה, ככה אני ארגיש יותר את המתיחה. אוקיי? ככל שאני אפתח את הזווית של המרפקים יותר, ככה אני אמור להרגיש את זה יותר. בסדר? אז כל אחד ישחק עם הגבהים, כדי כן לעבוד בטווח תנועה מקסימלי. בסדר? להניע. עם עין, כמובן. דיבור רגיל, שאני יודע שסיימתם, אפשר לעבור הלאה. ישתיק אתכם פה מדי פעם משפול את זה. יופי, 30 חזרות. אגר. טוב, נראה לי שכולם חזרו, נכון? חלק לא פה. אוקיי, ואנחנו ממשיכים לתרגיל הבא. אני מת על התרגיל הזה, אוקיי, כל מי שאוהב וייטליפטינג, מריה, אני חושב שזה אחד המניחות היותר מוצלחות לסנאצ'ים וכאלה, אוקיי, זה נקרא סליפר סטרץ', בסדר, אני הולך לשכב על הצד, אוקיי, בצורה הזאת, אני בכוונה שוכב ככה שתוכלו לראות את הזווית של הכתף, בסדר, אני מרים את הכתף שתהיה 90 מעלות, בסדר, ואז אני מרים את המרפק שיהיה 90 מעלות, אוקיי, ואז אני בעדינות, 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 מתחיל להוריד את פרק כף היד לכיוון הרצפה. בסדר? אני יכול להיעזר טיפה ביד, אוקיי? כי אין לי יכולת באמת להפעיל פה כוח. אני אתחיל להרגיש מתיחה בכתף, בסדר? ואז אני עוצר ל-12 עד 15 שניות, ואז לאט משחרר, ועושה את זה פעמיים. אוקיי, אם אני לא מרגיש מתיחה, אני מרים את הכתף עוד טיפה. אוקיי, פותח את הזווית, אין סיכוי שמישהו לא מרגיש את זה. בסדר? לשחרר, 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 אתם תרגישו את המתיחה באזור הכתף, בין 12 ל-15 שניות פעמיים, ואז צד שני. בסדר? נשכב ממש על הצד. שימו לב, אני שוכב ממש על הצד. מפה. ממש על הצד. מפה. זה מתיחה קצת רגישה, אז עוד פעם, אני לא עובד במקסימום, אני רוצה לקרוא על עצמי את הכתף. בסדר? אני ממש מתחיל להרגיש את המתיחה ועוזב, מחזיק, נושם, לאט לאט.
ממש אני נשכב על כל צידי הגוף, ממש נשכב על הצלעות, להרים טיפה את המרפק, יש מישהו שלא מרגיש את המתיחה? נחמת, תהיה ממש על הצד ותשחרר את הראש. ממש תהיה על הצד. היו כולם סיימו? אוקיי. תרגיל הבא הוא טיפה יותר רגוע. בסדר, ויש כמה דרכים לבצע אותו. אוקיי, בגדול, אם זה קשה לי מדי, או אם אין לי מזרון או משהו כזה, אני יכול לקחת הברכיים לחזה, ולחבק חזק. אוקיי, כאשר המטרה שלי, זה לעשות כמה שיותר הרחקה של השכמות. אני לא יודע אם אתם צריכים לראות את זה, אני לא מחבק, אני יוצא כמה שיותר מרחיק ומחבק חזק בערך 30-40 שניות. בסדר, מי שרוצה טיפה להקשות נגיד, אוקיי? יכול לחבק את הברכיים ולנסות טיפה להתגלגל. בסדר, אני אנסה לקחת תנופה, טיפה להתגלגל, וזה יעזור לי לפתוח עוד יותר את השכמות. ממש לחבק ולעטוף את הברכיים. לנסות לקחת תנופה, זה נורא קשה לקחת תנופה שהרגליים נעולות. בסדר? זה רק לצורך המחשה, אני לא באמת מצליח להתנדנד. אם אני מצליח להתנדנד זה אומר שאני לא מחבק מספיק חזק יחמין. ממש לחבק את השוקיים, לא את הברכיים. ממש כמה שיותר להרחיק את השכמות, להצמיד ברכיים לחזה. יופי, אני רואה שחלקכם עושים את זה מצוין, וחלק גם משעשע אותם. אנחנו נעשה משהו טיפה אחר, בסדר? אני אחבק את עצמי. אוקיי, זה עובד על אותו דבר. אני הולך לקחת את הידיים, אוקיי? תראים את הדחוקים הזה? ברגע שהגעתי למקסימום של טווח תנועה, אני הולך לקרב את השכמות עוד יותר. אני הולך להתכופף טיפה קדימה בצורה הזאת, ועוד יותר אני ארגיש את השכמות מתרחקות, ואז פה אני מתחיל לנשום לאט לאט. אתם מרגישים? יופי, דניאל. מי שמפספס טיפה את האחיזה, מאבד אחיזה, עוד יותר עם האצבעות, לטפס. ננסה להתקרב טיפה. עם האצבעות אני מנסה להתקרב, ואז אני נשאר קדימה. ולאט, לאט, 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 לשחרר. קצת חיובי כתפיים, קדימה אחורה, ונעבור הלאה. וואו, אני לא מספיק הכל. אוקיי. לתרגיל הבא צריך או קיר או כיסא. מה שהולכים לעשות, תרגיל די מוכר, מאוד נוח לטיפול. אוקיי, נגיד לקחת קיר או כיסא. אני יכול לקפוץ פשוט הקיר בצורה הזאת, ואז אני נכנס. או קיר, על הברכיים, אני מתרחק עם הברכיים, ראש בין הידיים, וחזה לרצפה. בסדר, ככל שאני אצמיד את הידיים לאוזניים, ככה אני ארגיש יותר את המתיחה,
ומן הסתם ככל שאני ארד יותר נמוך. גם פה אני עובד ב-80-85% מתיחה, אוקיי, הולכים לעשות 15 שניות, 10 שניות הפסקה ועוד 15 שניות. אוקיי, מוכנים? 3, 2, 1, קדימה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, ולאט לשחרר. ארבע, שלוש, שתיים, אחת, קדימה. 15 שניות, לנשום, לנסות להגדיל את הטווח תנועה, ידיים ישרות, צמודות לאוזניים, כזה לרצפה. שלוש, שתיים, אחת, ולשחרר. אוקיי, תרגיל הבא. אנחנו הולכים לעשות דאונדוג לחזרות, בסדר? אנחנו הולכים לעשות 20 חזרות, כי הדבר הבא. משמיכה קדמית, אני לוקח את הטוסיק למעלה, ראש בין הידיים, וחזרה קדימה. אוקיי, עכשיו שימו לב, כשאני הולך קדימה, אני מעמיס על פרק כף היד. ואז מפה חזרה אחורה, אני מחליק אחורה, ראש חזק בין הידיים, מצח לברכיים. בסדר, וחזרה קדימה. אוקיי, כולם רואים שאני מנסה לאתגר פה את שרירי הליבה ועובר עם הכתף את קו שורש כף היד. אוקיי, אני לא נמצא בשמיכה קדמית כמו שכיבות שמיכה, אני לוקח קדימה, ואז הבטן עובדת נורא נורא קשה פה כדי לייצא, וחזרה אחורה. על ה-20 חזרות. קדימה, אני רוצה לראות עבודה נקייה, לא מהירה. הרבה כתפיים, הרבה בטן. יופי ויטלי. מצח לברכיים, נדחוף את הראש חזק, נימה, מצוין יסמין. הלאה, 20 חזרות. מי שסיים יושב, יכול להמשיך. ידיים ישרות אלדה. בדיוק, מצוין. כן, זה קצת כואב בפרק כף היד, במיוחד למי שיש מזרון רך. אוקיי, מי שיש לו מזרון רך ורוצה טיפה להוריד עומס מפרק כף היד, לעשות את זה על הרצפה פשוט. בסדר? אוקיי, תרגיל אחרון, עדיין עובד על הכתפיים, וגם דאונדוג, אבל מאחורה. אוקיי, מהעמוק. אז, קוציק למעלה, אני לוחץ אחורה כמה שיותר, וקדימה עובר לקצות האצבעות. אחורה. קדימה, שימו לב לתנועה, בקרסול. הקרסול פה מוביל את התנועה. אוקיי, פעם כתף נמצאת מאחורי קו מרפק, וכתף מאחורי, מקדימה לקו מרפק. בסדר, עוד פעם, 20 חזרות, מניע קרסול. קדימה, צ'יק צ'ק, זה תרגיל הרבה יותר קל, רק תעשו אותו נכון. נשען על העמוד, טוסיק נמוך, מחליק קדימה, מחליק אחורה. אוקיי, תמשיכו ורק תקשיבו לי. יש לנו פה סוגיה. אוקיי, אין לנו הרבה זמן. יש לנו אפשרות או לעשות שחרור לטי-ספיין, אוקיי, שזה כל מה שקשור לגב אמצעי נקרא לזה, או לעשות קצת עבודה טיפה יותר מאתגרת,
של, נקרא לזה בטן, ליבה כזה. מי שרוצה לעשות שחרור, שיעשה אחד. מי שרוצה לעשות בטן, שיעשה שתיים. וואה. וואה. אחד, שתיים, שתיים, אחד, אחד, יש פה רוב של אחד, אני רק אומר, אחד, מור, מה איתך, את נמנעת? אחד, ערן? What you say? אחד, טוב, נראה לי שאחד ניצח. בכל מקרה, אני אראה לכם מה לעשות אחר כך ותעשו את זה מקסימום לבד, בסדר? אז ככה, אנחנו הולכים לעשות שחרור למה שנקרא T-spine, מאוד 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 חשוב, אחלה של תרגילים, שימו לב מה הולכים לעשות. שני התרגילים נקראים Around the World, אוקיי, זה הקיצור של זה, ה-ADW. אוקיי, מה שאני הולך לעשות זה דבר כזה, עשינו את זה גם פעם שעברה בגרסה טיפה שונה, מי שיש לו קרית, יכול לשים קרית מתחת לראש וקרית מתחת לברך, אוקיי? אני מרים את הברך, מצמיד אותה לברך השנייה, רגל שנייה ישרה. אוקיי, היד הזאת ב-90 מעלות, היד הזאת לכף היד. אוקיי? מפה אני פותח כמה שיותר גדול. אוקיי? שימו לב, הברך הזאת נשארת על הרצפה, מי שרוצה יכול עם היד השנייה לקבע אותה, וסוגר סיבוב. אוקיי? אפשר לעשות את זה מפה, ואפשר לעשות את זה מפה. בסדר, כל אחד לפי היכולת שלו. 10 סיבובים ימין, 10 סיבובים לרגל שמאל. שוב אני חוזר רק על הפוזיציה, הרגל התחתונה ישרה. הרגל העליונה גבוהה ועל הרצפה ממש מותחת פה את הגב התחתון ואז מפה למעלה. אוקיי, אני עושה את זה מתחיל מלמעלה, כל הסיבוב מנסה לשמור את הברך למטה וחוזר להתחלה. בסדר? פותח, סוגר, הלאה, 10 ימין, 10 שמאל, לאט לאט, לא להעמיס יותר מדי על הגב. זה טלפתיה. טלפתיה יוגית. כן, אנחנו מתעכבים טיפה נראה לי, כדי להתברר. יפה מאוד. סיבובים איטיים, לא צריך למהר, לנשום תוך כדי. והברך הכפופה כמה שיותר גבוהה, ככה תהיה יותר מתיחה, אוקיי? וגם בזמן הסיבוב אני מנסה לשמור אותה על הרצפה, בסדר? זה קשה מן הסתם, זה חלק מהאתגר. הרעיון הוא פה להניע, להניע ולפתוח טווחי תנועה, ולאו דווקא לאתגר את המערכת יותר מדי, בסדר? 10 סיבובים ימין, 10 סיבובים שמאל. מי שסיים יושב, אני אראה את התרגיל הבא. אתם תעשו אותו עצמאית. יופי מרב. יפה מאוד. אוקיי, בואו נעשה דבר כזה, כדי שכולם יצאו פה מרוצים. אני אראה את התרגיל השני של הטווחי תנועה. אני אראה את התרגילי בטן שרציתי שנעשה, אני אתן לכם אלטרנטיבות. וכל אחד ככה ימשיך בדרך שלו כדי שנוכל להתקדם, יש יוגה ב-11. אז ככה, התרגיל השני, אותו דבר, around the world, אבל ב-half kneeling. אוקיי, זה מפה. אוקיי? אז מפה, אני שתי ידיים על הברך, אני פותח מלמעלה, אוקיי, את כל הצד, על הירך, וחזרה להתחלה. אוקיי, אם היה לי קיר, אוקיי, אם היה לי פה קיר,
הייתי מצמיד את היד הזאת לקיר, ועושה סיבוב כמה שיותר גדול סביב הקיר, אוקיי, כאשר הירך הזאת הייתה צמודה לקיר. אז או שתצמדו לקיר, או שתדמיינו שיש פה קיר, וזה הטווח שלי, אני לא יכול לצאת החוצה. אוקיי, אני חייב להיות צמוד לקיר, בסדר? סיבובים גדולים, 10 ימין, 10 שמאל. מהברך, למעלה, קיר, להתחלה. אוקיי? שנייה לפני שאתם מתחילים, אז אמרנו 10 ימין, 10 שמאל. מה שרציתי לעשות זה טבטה, אבל זה לא חייב להיות בטבטה, אתם יכולים לעשות, לא יודע מה, 4 סיבובים של 20 חזרות, 20 חזרות. ברגיל הראשון, טו טאץ', בסדר? מפה, אני רגל, לפי יד לרגל, יד לרגל נגדית, 20 חזרות, 10 שניות מנוחה, ומפוזיציה של העמידת סרטן, אותו דבר, יד לרגל נגדית. 20 חזרות. בסדר? שאלות? לפני שאני סוגר? שאלות חמודים? אוקיי, אז אני עושה לכם unmute רגע. עד שלום, שמה. יאללה חברים. תודה רבה, היה מעולה. היי, תודה. תודה רבה. מוקלט, אז מי שירצה לעשות אותו שוב, בזמן. זהו, אני נמצא פה בשבוע הבא, מגנון אתם, תכנסו לוואטסאפ או לפייסבוק ותתעדכנו. תודה, ביי, שבת שלום. ביי, תודה. שבת שלום.